אני שלומית שרביט ברזילאי, ולפני כמה חודשים, ככה, באמצע החיים, החלטתי לצאת למסע חיפוש. מה אני מחפשת? לא יודעת. אולי משהו כולנו, איך להקל על הלחץ בחיי השגרה ולהרגיש הכי טוב שאפשר באופן טבעי. את מה שאני אמצא בדרך, אני אשתף איתכם. והפעם נכיר שיטה מסייעת לשינוי הרגלים, טיפול בבעיות בריאות, בבעיות רגשיות ובמערכות יחסים. ה-NLP. איתנו באולפן, ליאן שנזי לוי. אהלן. את מטפלת מוסמכת כבר 10 שנים? נכון מאוד. מה נשמע? ברוך השם, מה שלומך? בסדר גמור, מה זה NLP? אני אתחיל מהראשי תיבות הכי בסיסי, זה Neuro-Linguistic Programming. הנוירו מתייחס לתהליכים הנוירולוגיים שאנחנו עושים כשאנחנו קולטים את העולם. ואנחנו יודעים את החוויה על פי הלינגוויסטיק, הלשוני. אני מקשיבה לבן אדם איך הוא אומר את הדברים, ובעצם לפי זה אנחנו יודעים איזה תבניות נוצרות. אם אנחנו יודעים שיש לנו איזושהי תבנית שחוזרת על עצמה מילדות, אנחנו נכנסים לתוך התבנית הזאת כפי שהיא מקודדת במוח והיא לא מודעת. עושים את השינוי, את השינוי בקידוד בחוויה עצמה, וככה גם הפרשנות משתנה והתחושות משתנות. הייתי ב-12 אצלך, והרגשתי שזה סוג של משחק. כאילו, קודם כל, מאחורי ה-Neuro-Linguistic Programming, השם המאוד מפוצץ הזה, עומד סיפור מצחיק על אדם בשם ריצ'רד בנדלר. ריצ'רד בנדלר הוא אחד המייסדים של השיטה, הוא מספר למה NLP. That was just because I got pulled over by a highway patrolman. And I had a whole lot of books on the floor of my car. And he looked at me and said, what do you do for a living? And I took the beginning of 3 different books. One was a neurology book, one was John Grinder's linguistic book, and the other was a programming manual for a PDP 1134A. And I went, I'm a neuro-linguistic programmer. And when I looked back at him, he was totally impressed. He went, God, that sounds really sophisticated. And I looked at him and I went, yeah, yeah. And I got out of a ticket. אז זה נשמע שם מאוד מאוד מפוצץ. בתכלס זה חקר החוויה האנושית הסובייקטיבית של הבן אדם עצמו. איך שהוא קולט את העולם, איך זה מתורגם לו בשפה, ואיך הוא מתכנת את עצמו, או לאן אתה רוצה להיות מתוכנת. בעצם אנחנו נכנסים פה לתחום אפור, גדול מאוד. לחלוטין. נקרא תת מודע. נכון מאוד. אם אנחנו מדברים על NLP, אז קצה הקרחון הוא בעצם מה שאנחנו שומעים שאנשים מדברים, מה שאנחנו רואים, את הפעולות שהם עושים, בעצם מה שאנחנו רואים במציאות. מה שמניע מתחת לפני השטח זה כל הלא מודע, זה כל האמונות שמעכבות אותנו, זה כל התפיסות והסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, ואיך אנחנו מספרים את זה ככה שהמציאות יוצאת לפועל ונראית כפי שהיא נראית. כמו שהייתי בהיריון וכולם נראו לי הריוניות. בדיוק. אם את מחפשת אוטו לקנייה טויוטה יאריס, כל מה שאת תראי בעצם על הכביש יהיה טויוטה יאריס, כי את היא ממוקדת למטרה הזאת, וזה בעצם ככה תת מודע עובד. כמו קרן לייזר שמכוונת למה אני רוצה למצוא. לי אישית היה קשה להאמין לזה, אבל יש ניסויים שמוכיחים שבאמת התת מודע קצת מתעתע בנו. בואי נסתכל רגע על הניסוי הבא. מה שצריך לעשות כאן זה בעצם לספור את הזריקות, את המסירות של הקבוצה הלבנה. אוקיי, אז התשובה הנכונה היא 16 עברות? 16 עברות של הקבוצה הלבנה. של הקבוצה הלבנה. מה שמעניין זה שבזמן שהמוח של העולם ממוקד ב-16 מסירות האלה, עברה גורילה ועצרה ודפקה על החזה. ומי שידע שתהיה גורילה, לא שם לב שהצבע של הווילון השתנה. נכון. מאדום לצהוב, ושאחת השחקניות של הקבוצה השחורה עזבה את המשחק באמצע. נכון מאוד. בעצם זה מראה לנו שמה שאנחנו רוצים לראות, אותו אנחנו נראה. ונראה את זה יותר ויותר, ואנחנו נשמיט, נחליל, נעוות דברים שהם בכלל לא משרתים אותנו בעצם. וכל הדברים האלה נשארים בתת מודע, המודע אפילו לא קולט אותם. ואיך ה-NLP משתמש בזה? זה היתרון של השיטה. אנחנו לא עסוקים בפתרון בעיה, אנחנו עסוקים בהגדרת מטרה. ברגע שהמטרה ידועה על התת מודע, הוא יודע מה הוא רוצה למצוא. ברגע שהוא יודע מה הוא רוצה למצוא, הוא כבר יוביל אותך לשם. עצם זה שהמיקוד שלך שם, כבר תראי יותר ויותר ממה שאת רוצה לעשות או לחוות. אז למי בעצם השיטה הזאת מיועדת? לכולם. לכל אדם שרוצה להרגיש יותר טוב עם עצמו, להשיג מטרות קטנות וגדולות כאחד.
בין אם זה העלאת הביטחון העצמי, בין אם זה להיגמל מאישון, בין אם זה לחרדות, דיכאונות, טראומות, התמכרויות, ואפילו סתם להגדיל את העסק ואת הפרנסה. מה החסרונות שלה? בעיניי, החיסרון הוא שזה לא מוכר פה בארץ עדיין דרך קופות החולים ומשרד הבריאות. הגיע הזמן שמישהו פה ירים את הכפפה ו... ויתפוק על דלתות משרד הבריאות ויאפשר את זה לכולם. יש המון המון אפשרויות לעשות טיפול בשיטה הזאת. אפשר להגיד שזו הנחיה מאוד מאוד יצירתית, שבסופו של דבר את מכירה חלקים בך שעד היום לא תקשרת איתם. הדרך היא דרך תת המודע, דרך דברים שאנחנו לא תמיד מסתכלים עליהם ושואלים את השאלות הנכונות. ויש טכניקות מובנות שהן הרבה משחקים עם הדמיון, בעמידה, בישיבה, שבאמת מאפשרים לבן אדם לחוות חלקים אחרים. יש המון קשר בין NLP לדמיון מודרך, ודרך זה הולך יחד, מלמדים את זה אולי יחד. מה ההבדל ביניהם? פשוט דמיון מודרך זה עוד דרך להגיע לתת מודע, והיא דרך נעימה, היא דרך הרפאיה, זה סוג של מדיטציה מודרכת, שהמטרה היא באמת להכניס את המסרים שהבן אדם רוצה עבורו, עבור המציאות שלו, אל תת המודע. זה משתמש בשפת הדימויים, שזה השפה של התת מודע. אם אני אגיד לך עכשיו, שלומית, אל תחשבי על טבעת יהלום אדומה וענקית. מה יקרה לך? אני אחשב על טבעת יהלום אדומה וענקית. אז בעצם אנחנו לומדים שהשפה של תת המודע היא דרך דימויים. יש אבל גם את העניין של העל. תת המודע לא שומע את המילה לא. אל תחשבי על טבעת יהלום אדומה ומנצנצת, עושה קאט איקס על הלא ומקבל את ההנחה כלשונה. תני לי עוד כמה טיפים לאיך לדבר אל התת מודע, איך להגיע אליו, איך לתקשר איתו. קודם כל לדבר על מה אני כן רוצה, במקום מה אני לא רוצה. זה חלק שהוא הכי מאתגר את המונחים, מה אני באמת רוצה. אני לא חושבת שאנשים עוצרים רגע לשאול מה אני רוצה. התת מודע אחראי גם על זה שעכשיו פועם עם הלב שלך, ואת אפילו לא מודעת לזה. כל השרירים הלא רצוניים. נכון. כל הבריאות שלנו זה כוח חיים מופלא שאנחנו לא באמת יודעים איך הוא עובד. יש לי פלטינה בגב, לאורך כל הגב, עקב סקוליוזיס מגיל 15, ואני נורא נורא פחדתי גם מההיריון וגם מהלידה, ובעיקר מהפידורל, ובכלל, לך אני תפקד, יש לי פלטינה כזאת גדולה לאורך כל הגב, איך אני אחזיק את זה, איך אני אתמודד בזה. ופשוט ישבתי ושאלתי את עצמי מה האמונות שיש לי בתת מודע הלידה. אנחנו הורגלנו לשמוע שלידה זה כואב וזה נורא נורא קשה. ואני פשוט שיניתי את האמונות שלי לגבי מהי לידה, ככה שזה באמת אפשר לי לעבור לידה ראשונה בצורה קלה, מהירה, הרמונית, ללא שום, שום, שום התערבויות ואפילו לא חתך קטן. ואת יודעת מה? גם בלי הפידורל, כי אני עשיתי איזשהו מסגור מחדש, או ריפריים, זה נקרא ב-NLP, מהו הכאב של הצירים, וברגע שהבנתי שככל שהכאב הוא גדול יותר וחזק יותר, הוא מקרב אותי למפגש עם הילד שלי, וגם הוא עובר, הילד עובר את אותם לחצים, אז בוא נשלח לו קצת אור ואהבה, ואנחנו ביחד וזה, והנה עוד שנייה, אנחנו נפגשים, קיבלתי את הכאב באהבה, כי כאב יוצר חיים. בחוויה שלי, אני מאוד נהניתי מהעובדה שידעתי שאני באה לטיפול של 12 מפגשים. לא עכשיו מתמסרת לטיפול פסיכולוגי שבועי, לשבת על ספה ולא יודעת מתי זה יסתיים, גם לא התחייבות כלכלית כל כך משמעותית, כי זה תחום בזמן, ולי זה מאוד עזר. מה שמגניב בשיטה של ה-NLP זה השימוש בכלים שכולנו עושים במילא. כולנו תמיד מדמיינים, כולנו תמיד מדברים עם אחרים ועם עצמנו, תמיד אנחנו מספרים סיפורים, אז למה לא לעשות את זה בצורה נכונה ומטיבה? זה הכיף שבזה. כיף. טוב, תודה רבה. תודה רבה לכם שצפיתם, ואנחנו ניפגש שוב עם שיטה אחרת. להתראות.